נועם אמיר, כן. אתה עומד בעמוד הקלון. איזה עמוד? עמוד הקלון. תשמע, הודיע צהל ודוברו שיש מנהרה לעין השלושה, שהיא נמצאת בתצפית. הוא אמר, אין מנהרות חודרות. שנים, שנים. שנים, הכחיש לא קיימת. ואני בשלב הזה שהכחיש אמרתי, הוא צודק. מחכים להם שם תומנים מערב. פעמים מצאי תצפית, לא צריך להגיד הכל. הוא לא צריך לספר לנו את זה, אם יש שם ועוקבים. אמרתי מצוין, עד שאתמול נחשף, נדמה לי במאקו. נכון, שי לוי במאקו. שחייל נהרג כתוצאה מכניסה מהמנהרה הזו. מהשימוש במנהרה הזו. מהשימוש במנהרה חודרת לתוך ישראל, שלא נהרסה לפני זה. אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שברגע שאתה מתחיל לספר סיפור שהוא לא נכון, אתה מסתבך. כי אחר כך, גם אם אתה רוצה לענות על שאלה קשה, התשובה שלה מתקבלת בצורה מאוד בעייתית. ובנקודת הזמן הזו אני חייב להגיד לך, שמעון, וזה משפט קשה מאוד, יש פה פגיעה קשה באמון של הצבא אל מול התקשורת, אל מול ההורים, ובמקרה של הסיפור של המנהרה הזאת, של הפרסום של שי במאקו, גם במשפחות שכולות. אני שואל את עצמי, האם הסיבה שצהל החליט להודות בשקר הזה עכשיו נובעת מכך שבאמת היה חשוב לו לבוא בשקיפות, והוא צריך לפוצץ מנהרה? הרי הוא פיצץ המון דברים, לא כל מה שהוא פוצץ הוא בא וסיפר לנו ישר. או שאולי הגיע התחקיר של האירוע שבו נפל החייל אל המשפחה, והחשש הגדול היה של הצבא, זה שהמשפחה תצא החוצה ותספר שהבן שלנו נהרג כתוצאה ממנהרה שצהל טען שהיא לא קיימת. אני לא רוצה אולי לחשוב שעיתונאי הגיש שאילתה על הדבר הזה, ואז הם החליטו לאשר את זה. סתם, אני מעלה השערה, זה דברים שקרו בעבר. אני גם מעלה אגב השערה. הדבר הכי חשוב שהצבא חייב להבין פה, זה מצער אותי מאוד. שאמון הציבור הוא חלק קריטי ביכולת של הצבא לתפקד בכלל. אבל זה לפעמים נדמה שדובר צהל, ואני אומר את זה בצער, כי צהל הוא שלנו, וגם דובר צהל הוא שלנו. לפעמים נדמה שדובר צהל גם מטה אותנו. יש הבדל עצום. ולא מספר את הסיפור לנו. כשאתה שואל שאלה, זה מעצבן. יש הבדל עצום בין להגיד משהו מפולפל, שאתה יכול להבין ממנו כך וכך, לבין לבוא ולהגיד חד משמעי לא. אין שום פסיק וסימן קריאה שאתה יכול להזיז אותו בתוך המשפט הזה שיכול לשנות את הנוסח שלו. אוקיי, בוא נעבור לנושא שזה כבר לא הסתרה, זה כבר בעיניי חוצפה ושעוריה. תגיד לי, כמן פיקוד דרום שהודח? זה הזיה. לא, תגידו לי, איפה אני חי? כמן פיקוד דרום שהודח, הוא נמצא בצוות, בוועדה, הוא עומד בראשה, בפרסום של אופר חדד, שבודק את המחדל בליל שביעי לעשירי, שאותו כמן, מה שנקרא, אובייסלי, הוא חלק מזה? אז בוא קודם כל נגיד מי זה הכמן. הכמן הזה, התפקיד שלו היה להביא את ההתראה למלחמה. נקודה. כמן לא פיקוד דרום. כמן לא פיקוד דרום לא הביא את ההתראה למלחמה. איך שפורצת המלחמה, מה עושים כולנו? עוזבים את הבית, עוזבים את האישה, רצים מיד להתגייס, מתייצבים ביחידה, הוא כמובן מגיע לתפקיד הכי חשוב בפיקוד דרום. הכי חשוב להביא את המודיעין לחטיבה. שהנגדת נתנה לו את המסמך? ואז, מה הוא מחליט לעשות כמה ימים אחרי שמתחילה המלחמה? ממלא את יצרו, מתחיל רומן, עם מי? עם קצינה שפקודה לו. הלו, תגיד, אתה השתגעת? זה מה שאתה עושה בזמן מלחמה. השארת אישה בבית, בשביל מה? בשביל ללכת לנהל רומן בצבא בתוך המלחמה, ועכשיו מתפרסמת הידיעה שהוא עומד מאחורי התחקיר של הכשל שלו ושל היחידה מתחתיו. שמע, אין גבול יותר כנראה למה שאפשר לפלפל במלחמה הזו, אין גבול שאי אפשר לרדת מתחתיו. פשוט מדהים. בואו...